ועכשיו, רבותיי, אנחנו נשחק את משחק המחבואים. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. מי שעומד לפני האחרון צדדי, הוא עומד. 1, 2, 3. אחד, שתיים, שלוש, דני. 1, 2, 3, דני. 1, 2, 3, דני. כל הכבוד לכם, ילדים יקרים. ועכשיו בואו לכאן, מגיע לכם מחיאות כפיים. כל הכבוד. כל הכבוד לרב שמעיה, כל הכבוד. ילדים יקרים, אתם יודעים, אנחנו נמצאים היום בטיול השנתי שלנו. ולפני שאנחנו נעבור לתחרות הריצה המסורתית, אני רוצה לקרוא לפה את ססי. ססי, בוא לפה. ססי! ססי! ועכשיו רבותיי, ססי יספר לכולנו במה זוכה המנצח הגדול בתחרות הריצה המסורתית של בית הספר שירים ונפלאות. אני אספר לכם מי שזוכה בתחרות הריצה של בית הספר שירים ונפלאות. ספר להם. נספר להם, ססי. מקבל 2 כדורי פלאפל בתוספת למנה שלו. ייי! ועכשיו רבותיי, ססי מוזמן לקיים לכם את תחרות הריצה. 3, 4, 7, 8. לא, ססי, אנחנו לא סופרים עד 100. אנחנו סופרים רק 3, 4 ו... 3, 4 ואמא עוד 3. לא, ססי, אני רואה שזה לא מתקדם לשום מקום. בוא, אני אעזור לך. 3, 4 ו... ירושלים הקדושה, מצדה העתיקה.
סוף סוף קצת הפסקה. אין כמו חדר מורים להירגע, לנוח. אני לא יודע אם זה אני שמזדקן או הילדים האלה שנהיים יותר צעירים. לי כבר קשה. לי כבר פשוט קשה. זה לא פשוט ככה רבינו. שלום לך כבודו. במקומו מונח. בוא תנוח כבר, במקומו מונח, בוא תנוח. אתה הרי אדם עם הרבה מאוד ניסיונות. אתה אדם שכבר ראה הכל, כבר ברכת אנשים, לקחת כסף מהאנשים, אתה בוא בבית ספר הרבה שנים, אתה יש לך חוכמת חיים. מה אני עושה עם הכיתה הזאת? ובעיקר, מה אני למען השם עושה עם ששון? אתה מבקש ממני עצה. עצה. אני אשמח לעזור בכל מה שאפשר, אבל ססי, נראה לי ילד טוב. ססי, מה אתה עושה כאן? הבאתי לכבוד הרב כוס תה. ססי, מי ביקש ממך כוס תה? ומדוע ומי הרשה לך להיכנס לחדר המורים? אני תמיד באמצע השבוע שיש, הרבנים כולם מבקשים ממני להביא כוס תה לרב, והפעם הקדמתי מכה לרופא. תודה, ססי. תודה. ססי, תודה. סורי. תודה, ססי. סורי. תודה. אין בעד מה. ססי, תודה. תודה. תודה, ססי. תודה. ססי, תודה. תודה, ססי. תודה. אתה רואה רבינו, בדיוק על זה אני מדבר. מי ביקש ממנו את הדבר הזה? מה הוא פותח ראש? אני חושב שזה מאוד יפה שהוא מביא כוס תה למורה שלו, זה מאוד מתחשב. אתה יודע שאתמול בהפסקה הוא תקע חתיכת עץ בתוך הברזייה, זה הפריץ לכל הכיוונים. בטח הוא ראה שיש כמה ילדים, אולי 4, 5, לא יודע, שכולם רוצים לשתות, והוא רוצה לחסוך להם לעמוד בתור. וזה שהוא צובע את כל הגירים הלבנים בצבעים בכל בוקר? אני יכול להבין, כנראה שהוא לא רוצה שלילדים יהיה משעמם, שחור לבן, הוא רוצה שיהיה להם חיים מעניינים וצבעונים. נו. וזה, אתה מכיר את הציטוט של בית הספר? כן. הוא יחליף את זה למנגינה של אוטוגלידה. מה זה? אני אגיד לך את האמת, הצלצול הזה באמת הוא מאוד מקפיץ ולא נעים. בטח הוא רצה שלכולם תהיה אווירה נחמדה וכיפית של גלידות וארטיקים. לפני שבוע... אתה יודע, אני אגיד לך למה... עוד לא אמרתי לך מה הוא עושה, אתה כבר עונה לי למה? רבינו, אתה סתם מוצא נקודה טובה בכל בן אדם. ולמה לא באמת כך צריך לעשות? ללמד זכות על כל האדם? אתה יודע, אתה ביקשת ממני עצה. אני אצא לך עצה. עכשיו תחילת השנה. תחילת השנה? זה זמן מצוין להתחיל ככה על רגל ימין, ככה לבקש מבורא עולם, אבינו מלכנו, שהוא שיעזור לך לחנך את ילדי ישראל. יש תפילה קטנה בלב, זו תפילה זכה שבאה מהלב. אני מבקש ממך, אני מתפלל לך, תן לנו בבקשה שנה טובה. בוא נשמע אתכם! כמו כולם אני אוהב את החיים, לשחק, לטייל, אחים וחברים, רק איתך אני יכול, בשבילך עושה הכל, ועכשיו ברוך השם אני גדול. כולם חזק! אבינו מלכנו, תודה לך, תודה רבה. אבינו מלכנו, אני כל
thank you very much. Avinu Malkeinu, Avinu Malkeinu, I love you so much. ושלח ברחמך, שנה מתוקה לכל עמך.